אל תלכי, לא נגמר לנו היום. למה את מסתתר? עננים בכל מקום. אל תבכי כמו הגשם, לא חבל על הדמעות. יד חמה מבקשת לחבק אותך שם. עושים שירים שאת אני נגנב שאת צוחקת ככה אליי. תגידי מה את מבקשת. תושבות ותושבים יקרים, ערב טוב וחג חנוכה שמח לכולם. שיהיה זה חג של חיבור, תקווה, זיכרון, אמונה, שבכוח שלנו יחד אנחנו חזקים ומאוחדים. זה יפה לך, כשאנחנו מגיעים לפה ורואים אתכם, הוא חג שבסופו של דבר מסמל גבורה. ואני חושב שאתם פה בהתיישבות, ובטח בטח ביתד, אין משהו שמייצג יותר גבורה מכם. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר חנוכה. תן לחלום להירגע, אני נגנב שאת צוחקת ככה אליי. תגידי מה את מבקשת, שלא יהיה לי שום תירוץ, שאין מילים ידיים, ידיים למעלה, ידיים מצד לצד. אחת מהיצירות והחלומית הזאת שיושבת על מפת ארץ ישראל על הנקודה של יתד. זאת אומרת, אנחנו פה, נשאר פה, לא נלך ותזרקו לא לנערות אותו, נסיים יצירות אומנות. וואי, היה מדהים, משמח, מאיר, קהילתי והכי חשוב מחבר. זהו, שיהיה חנוכה שמח. חג שמח, שמח, אור וניסים במושב. חג שמח! עם ישראל חי